והיום שברוך השם השתבח שמו לעד, ואני אומר את זה באמת בכאב גדול, בעיר דימונה כאן איבדתם כמעט 20 נפשות מהיום הזה שנקרא 7 לאוקטובר למניין הגויים. אם זה אזרחים, אם זה חיילים, הרוב שוטרים. היום אנחנו כאן במיוחד למען כולם, על אחת כמה וכמה בפרט למען הנשמה הקדושה, שבאמת קשה לי להגיד לעילוי נשמת הילד הזה ברק. אני אגיד לכם גם למה, כן? ודאי שמקדישים את זה מתוך אהדה, כבוד, הערכה, אהבה, לעילוי נשמתו. אך אגיד לכם בכנות, אני חושב שההפך צריך להגיד, זכותו של החייל תהיה מגן ומצל עלינו. כי למות בתוך עזה, להיהרג בתוך קרב למען הצלת מדינת עם ישראל, זה הרי הרוג מלכות, זה הרי קודש קודשים, זה הרי בדרגה ואת עלית על כולנה. אז נכון, אנחנו רוצים לעשות מחווה לחיילים, וזה יפה, וזה מצוין, ואני בעד. רק אני אומר לכם שבמקום להגיד לעילוי נשמת, אני רוצה לבקש שזכותו תגן עלינו. כי חיילים כאלה זה זכות שאין להרבה אנשים. כי מה שהם עשו ובדרך שהם הלכו, מעטים זוכים.